ערב השבעה לאוקטובר, חברתנו הייתה משוסעת ומפולגת. מאז למדנו כולנו שכוחנו באחדותנו. גורלנו הוא אחד. יהיה גורל זה אשר יהיה, אנחנו נלך לשם ביחד. ועל כן היום יותר מתמיד אנחנו זקוקים לגשרים בין חלקי החברה הזאת. אחד מעמודי התווך של הגשר הזה הוא מר שדי חלול, ראש העמותה הארמית נוצרית ומייסד המכינה הקדם צבאית הנוצרית ארמית יהודית המשותפת כנרת. הוא, יחד עם חיילי וקציני צה"ל, בני הקהילה הארמית נוצרית, איתנו כאן הערב, מצטרפים לקריאת המשפחות להשיב את החטופים כולם הביתה עכשיו. עכשיו!